מה קורה, יקרים? אז אין הרבה מה לומר במצב כזה. חופה עומדת, הכל עומד. מאווררים פרוסים. אני פשוט בהלם. שלום, אני אילי, אני בת 26, במקור מחדרה, וכעת גרה בשדרות. אני ארי, בן 24. Oh my god! וחצי. Did you hear this? Hoje eu lutei pra conseguir me levantar. Quando acordei, meu coração quase parou. Sei que não consigo recordar. Eu me deixei até que a vida me chamou. Malessa. Eu vou chamar o bom, eu vou. Porque sei. O bom vai vir, eu sei o bom. אין באירופה רכבים באוטומט. Não acata, nada pisa. Vejo zumbi, assim mesmo tá bom, bom. Não acata, nada pisa. Vejo zumbi, assim mesmo tá עושים דברים שמפחידים את ליבי. na zunga zango. טוב שאחד מאיתנו בביטחון בסיטואציה, כי אני לא כרגע. לא ביטחון? Fazem feitiços que te chegam a matar. Risos postiços branqueiam o mau olhar. Eu vou chamar o bom, eu vou. אני לא יודע אם זה הקליט ההצעה, אבל... אתה יודע מה, לא נשאר את החצי השני לצלם. בייבי! איזה אתגרים? האמת שממש הרמוני. יש אתגרים? אנחנו ממש... הכל בסינכרון מושלם. הייתם פעם בריטריט ויניאסה? לקבוע זמן להתקשר לניצן, להתקשר לניצן, לקבוע פגישה לניצן למחר. יאללה, מצוין, כן. צריך אז לקבוע תשלח לי את ה... אני אחתום על זה מחר. ו... שעה. כן, כן, אני אשלח לך את זה במייל, בדוק. עכשיו, תקשיב רגע, ניצן, בוא נדבר גם כבר על... אולי אנחנו נבוא מחר פשוט? זה עובד לך? כן, הפגישה של... כן, כן, בדיוק. מושלם. מתי נוח? 11 נראה לי אש. יאללה, אז חכה רגע, אני כבר שולחת לך זימון. יאללה, מצוין. זימנתי אותך בקלנדר, ויש פשוט תחושה של שלמות באוויר. לא יודעת איך להסביר, הדברים מסתדרים ממש יפה, כל אחד עושה משהו יכול, משהו רוצה, כאילו. אנחנו מתרגשים ברמות להזמין אתכם לחתונה שלנו, משהו נייס יעני, שיהיה בבת שלמה בי"ז בסיוון, שזה 13 ביוני, בשעה 3. מה זה י"ז בסיוון? י"ז בסיוון זה התאריך העברי. של החתונה? כן. מה, זה קצת מכוער. מה הבעיה עם התאריך? לאף אחד לא אכפת, לאף אחד לא אכפת מהתאריך העברי. שוב, לאף אחד לא אכפת מהתאריך. שוב, די, תקשיב שנייה.
גם ככה 13/6 זה קצת מבאס, כי זה 6/13. זה תרי"ג מצוות. בסדר, אבל אצל הנוצרים או אצל האמריקאים זה מלא שדים, אוקיי? בוא נבקש להזיז ב5, זה לא כזה משנה. אצל הנוצרים או אצל האמריקאים זה מלא שדים. בוא נבקש להזיז ב5, זה לא כזה משנה. זה לא כזה האמריקאים זה האמריקאים זה מלא שדים. בוא נבקש להזיז ב5, זה לא כזה משנה. זה לא כזה האמריקאים זה האמריקאים זה... מה קורה, יקרים? אז אין הרבה מה לומר במצב כזה, חוץ מזה שאימא'לה כמה אנחנו מורגלים כבר להיות במדינה המטורללת הזאת. והדברים האלה כאילו, בסדר, אז מבטלים או כזה, ופתאום אתה איכשהו... טיפות קטנות שלו עושות אותי גיבור. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא עלית אל ירושלים, ותראש שמחתי.